השעה 8:30 בערב, בדיוק כמו אז. אמבי פארק של אלעד עומד באנשים. כך זה היה גם בשבוע שעבר. 7 ימים בדיוק עברו מאז. ביום חמישי בערב החל הטבח הקטלני בפארק העירוני בעיר אלעד. היו כאן תושבים רבים, משפחות עם ילדים בעקבות אירועי יום העצמאות. במסע הטבח נרצחו באכזריות יונתן חבקוק, בועז גול ואורן בנפתח השם יקום דמם, ונפצעו 6 נוספים. מאז, הפארק שהיה תמיד עומד אדם, הפך לשומם. התושבים חששו לחזור למקום. אני פיחדתי, כל השבוע היה פה ריק, לא היה נפש חיה, אבל ביקשנו שיצאו. אתמול בערב, עם תום היום האחרון השבעה, ארגנה העירייה עצרת ענק לזכרם של הקדושים, בהשתתפות כ-4,000 תושבים. הגיע לפה הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, הגיע לפה ראש הישיבה, הרב ראובן אלבז, רבני העיר הגיעו לפה. אני הייתי בטוח שיהיו כמה מאות איש. סוף באירוע היו למעלה מ-4,000 איש, הגיעו, שמעו את ההספדים, אמרו יחד, קיבלנו יחד עול מלכות שמיים, ונקווה בעזרת השם שיהיה המתקת הדינים. לקראת תום העצרת, הגיעו למקום גם ילדיהם הקטנים של בועז גול ויונתן חבקוק, שהצטרפו לקהל הענק למעמד קבלת עול מלכות שמיים. עם תום העצרת גדשו ההמונים את זירות הרצח, בהן הוקמו גל עדים זמניים. קראו פרקי תהילים לעילוי נשמת הנרצחים והתפללו לרפואת הפצועים. העיר אלעד מתוששת והעצרת אמש היא צעד נוסף בהליך הריפוי. הליך ארוך ומייגע, אבל בעיר בטוחים נעבור את זה יחד.